ברוכים הבאים לספרייה הלאומית. מדי שנה בשנה בשנים האחרונות, וכך גם בימים האחרונים, יוצאים מחושך לאור כל מיני חומרים חסויים, מרתקים על ניהול המלחמה, מלחמת יום הכיפורים, בממשלה, בפיקוד הבכיר של צה"ל. חומרים באמת, כאמור, מרתקים ומסעירים. אנחנו, בספרייה הלאומית, מוסד שאמון על השימור של התרבות והמסורת, התרבות והחברה היומיומית, על כל הרבדים של התרבות ושל החברה. אנחנו בחרנו להציג בפניכם, כאן בחדר, באולם הסמוך, אפשר גם יהיה לראות בסוף הערב, את הקוטב ההפוך לפרסומים האלה שאנחנו כולנו רואים ושומעים בימים האחרונים. החומרים הגלויים ביותר, לא החסויים ביותר, אלא הגלויים ביותר, הנפוצים ביותר שהיו בשעתם, בימי המלחמה, בימים שאחרי המלחמה. ולמה? כל אחד ואחד מכל אדם שהיה בישראל יכול היה להיפגש בחומרים האלה, פגש אותם, קרא אותם, זרק אותם לפח בסוף היום, את אותם אלונים וכרוזים, תעמולת בחירות וכדומה. ההשפעה של החומרים האלה היא מיידית, אבל גם לטווח קצר, כמו שאמרתי, זורקים אותם, לא שומרים אותם. אבל דווקא בגלל זה אין כמוהם כדי לתעד את האווירה של רשות הרבים הישראלית באותו רגע שבו הם היו ברשות הרבים. גם בשדות הקרב וגם בעורף של ימי המלחמה וגם לאחר מכן, בחודשים של השבר והמחאה, אותה הכותרת של הערב הזה, שאחרי המלחמה. המלחמה כמובן הותירה חותם עמוק בכל ישראלי, לא רק בלשון הזמן, באלה ששם למעלה. והתיעוד הזה של חיי היומיום, הוא באמת מספק לנו את ההצצה הבלתי אמצעית, הבלתי אמצעית אל התרבות, תרבות ימי המלחמה, תרבות של המלחמה, תרבות המחאה. זו תרבות שמתפתחת בבת אחת, אבל היא גם גוועת במהירות כי היא משתנה מהר מאוד. אז בעצם יש לנו כאן כמוסת זמן. החומר הזה הוא מעובד ברמה נמוכה ביותר, וזה גם סוד הכוח שלו. ואנחנו חושבים שזאת תשתית חשובה מאוד לדיון שיהיה כאן הערב. הדיון יעסוק בתמורות ובשבר ובמחאה בחברה הישראלית ובתרבות הישראלית, גם בתרבות הפופולרית וגם בתרבות הגבוהה, במוזיקה, בספרות, גם בפוליטיקה וגם בדעת הקהל. אבל הדברים שעליהם דיברתי הם בעצם התשתית. הם התשתית לכל השינויים החברתיים שיבואו לאחר מכן. גם התרבות, תרבות הרחוב שבעורף בימי המלחמה, העורף שהיה גם מודאג וגם בעצם גם יותר בטוח, לעומת התרבות, באמת תרבות רשות הרבים של שדה הקרב ושל בסיסי הצבא, שהיא כפי שאפשר לראות מיטלטלת בין אווירה של יום הדין לבין אסקפיזם צבאי מהסוג המוכר לכולם, אפילו בימי המלחמה. אז יש לנו כאן שינוי מפליג בזמן קצר שהחברה הישראלית עברה בסתיו ובחורף של שנת תשל"ד. הימים שלפני המלחמה הם לא כמו הימים של המלחמה, הימים שלאחר המלחמה, השבועות והחודשים האחדים שלאחר המלחמה הם לא כמו מה שבא לאחר מכן, ואנחנו נשמע על זה עכשיו. לדוגמה, הגלויות שהצבא בחר לתת לחיילים שלו כדי לשלוח, הצבא הנפיק לחיילים גלויות כדי שישלחו מהחזית אל העורף. מצד אחד זה הגלויות האלה מיועדות לצרכים של החיילים עצמם, לתת להם תחושה של קרבה אל המשפחה, אל העורף, אל מה שנשאר מאחורה, ולרומם את רוחם על ידי, ואותו הדבר בצד השני, וזה על ידי הדימויים שמודפסים על גבי הגלויות, ואפשר לראות את זה. מסרים מעודדים מצד אחד, ומצד שני מסרים שבעצם מעבירים לציבור את התחושה של מה זה להיות חייל במלחמה. מצד אחד אפשר לראות קריקטורות מאוד מעודדות של דוש שפונה לסרוליק שמנצח את האויב בכל הימים, מהיום הראשון
והיום השני והשלישי וכל הימים של המלחמה תמיד צרוליק מנצח את האויב. ועד אפשר לראות את הרישומים של שמואל כץ שמתארים באמת את הבדידות של החייל בשדה הקרב, את הרושם של המלחמה ועוד ועוד. גם אמצעי הקשר הבלתי פורמליים של הצבא עם החיילים, פקודות יום של מפקדים, עיתונים שהצבא הדפיס תוך כדי המלחמה וחילק לחיילים, שעשועונים שהחיילים קיבלו בשטח. ממילים גבוהות שאנחנו רואים בפקודות היום ועד לבדיחות ולקריקטורות ולתשבצים אפילו באותם שעשועונים. גם המחאה האזרחית שלאחר המלחמה, זו הייתה מחאה מאוד לא מאורגנת, מאוד ספורדית, מאוד של כל מיני קבוצות ואנשים שהגיעו מכל מיני מקומות ומכל מיני עמדות. והביטוי שלהם היה אותם חומרים שאנחנו רואים כאן. אפילו מי שקורא את העיתונים של הזמן לא יכול באמת לחוש בריח החמקמק הזה של השבועות והחודשים האלה, שבטח נשמע עליו עוד מעט. ומי שרוצה, כמו שכבר שמעתי כאן מקודם, מי שרוצה באמת להיזכר בתרבות של אותם ימים, אז זה מה שאנחנו רואים כאן. הקרוזים האלה שהם ברובם אפשר לראות מאולתרים, לא מודפסים ברמה מאוד גבוהה, לא כמו תעמולת הבחירות של אותה מערכת בחירות שהתקיימה תוך כדי אותה תקופה, ושאנחנו יכולים גם לראות את חומרי התעמולה שמתחמקים מהתמודדות חזיתית עם התחושות של הציבור, תחושות העומק של הציבור לאחר המלחמה. בסופו של דבר הקרוזים האלה שחילקו אותם בכל הארץ ובמיוחד בגבעה שלא רחוקה מכאן, אלה הקרוזים שבעצם עשו את השינוי הגדול שבטח נשמע עליו עוד מעט. אז זו תרבות המלחמה, תרבות שבר, תרבות המחאה של החברה הישראלית, שבעצם זה הסיפור שלנו עד היום, עד לימינו. התרבות הזאת משתנה כל הזמן ואפשר לראות אותה באמצעים האלה. אני שמח להזמין את רינו צרור להנחות את הדיון. זה המיקרופון שלי לפי דעתי? כן. ערב טוב. שמח להיות איתכם כאן. היום עצמו הוא לא מן הימים היותר מפוארים, אבל אנחנו רואים בחודש האחרון מבול משוגע כמעט של התייחסויות ליום ה-40 למלחמה. הימים האלה לא עוברים בקלות על מי שהיה במלחמה הזו. שיחות שלי עם חברים פגועים ממני, נאמר. אין שיחות קשות, הרגישות מאוד גבוהה, הזיכרונות לא נמחקו, החוויה לא נמחקה, הזיכרון בסך הכל מטושטש, וכאשר אנחנו נפגשים בינינו, אנחנו מוצאים שכולנו בנויים מאותם קטעי זיכרון ואינפורמציה. לאף אחד מאיתנו אין תמונה מלאה, ואפשר לבחון היטב מה פירושו של זיכרון אחרי מלחמה שכזו. אנחנו אולי פחות ניגע במלחמה עצמה ויותר בימים שאחריה, או בשבר שהמלחמה הזו מבשרת. המלחמה הזו לא באה מהשמיים. יש גם כאלה בינינו כאן שידעו לזהות אותה בדרך. וכדי לנסות לתפוס את כל הצדדים ואת כל הכיוונים, אז אני אשמח אם החברים היקרים יגיעו, ואיתנו מוטי אשכנזי. אתם יכולים להגיע, ודוקטור חסדאי. אייל מגד, הסופר אייל אופה, הסופר אייל מגד, יואב קוטנר.
ובעוד 2-3 דקות סיוון תלמור תצטרף אלינו למוזיקה ושירים. לפני הכל, שלום לכולכם. מיקרופון שלך אייל, אתה... לפני הכל... וונסו, וונסו. אני הייתי מבקש ממך, קוטנר, להציג חומר חדש. כן. של ינקלה רוטבליט. חדש, כלומר האירוע היה לפני 40 שנה, הטקסט נכתב לפני 2-3, הביצוע קורה ממש בימים האלה, ספר לנו קצת ותציג. ינקלה רוטבליט שבעצמו נפצע במלחמת ששת הימים, איבד רגל וכתב מאז באמת עשרות שירים נפלאים, בין השאר שיר לשלום דרך אגב. כתב אותו כבר ב-69. כותב, הוא צרף הסבר לשיר החדש שנשמע, שיש לו חבר בשם דן אלמגור, לא דן אלמגור שכותב שירים, אלא בחור צעיר שנפגע במלחמת יום כיפור, סבל מהלם קרב ועזב את הארץ, והוא אומר, הרבה מהאנשים שנפגעו אז במלחמה באמת ברחו, ברחו פיזית ל... לחוץ לארץ, או שברחו נפשית והתעלמו מזה ולא מדברים על זה יותר וזה לא קיים. ואותו דן אלמגור, הוא אומר, הוא בנה חיים ויש לו משפחה וקריירה והכל, אבל פתאום שהם נפגשים, הם עדיין אותם הלומי קרב מפעם. זאת אומרת, איך שהוא מתאר את זה בהקדמה לשיר, הלם קרב זה דבר שלא חולף. בכלל מלחמה זה דבר שלא חולף, כן. בוא נציג את זה. שלא שבו מן התל מתאספים ובאים למועד הם עולים מממלכת הצל ואומרים לי אתה העד ההולך בארצות החיים וחיינו צרורים עמו במותינו באים והולכים איתך השב אל ביתו ראי שלא שבו מן התל ממותם שנמהל בחיי ברחתי עד קצה התבל והתל עודו על כתפיי עם ראי שבשדה הדמים וכובד מסם אותם עליי ההולך ובא בימים והם צעירים לעולם צעירים לעולם שלא שבו מן התל שמות הבא. לפני שנמשיך נעשה סיבוב קטן כדי לדעת מי ומי כאן בפאנל וכאן המלחמה הזו בדיוק תפסה אותם, באיזה רגע ומה היה עד לאותו רגע. ובאופן טבעי אני פונה אליך דוקטור חסדאי, איתור מופת במלחמת ששת הימים. עוז, מה ההבדל בין עוז למופת? תספר לנו רגע. בוא, נגיע ליום כיפור. נגיע ליום כיפור אחרי העוז והמופת בששת הימים. איפה זה תופס אותך? ביום כיפור בבית הכנסת. ומה התפקיד שלך באותו רגע בצבא? מדריך בפום. מדריך בפום. ומה אתה עושה באותו רגע? נוסע לפום.
אתה מוכן להמשיך לנו את זה בעוד צעד אחד קטן? אין מה לעשות, זה, החברים הם כאלה, כן. מגיע לפום עם ציפיות שהמלחמה תיגמר בתוך שבוע, ושאנחנו נעמוד בשערי קהיר ודמשק, כמו שתוכנן, כמו שהובטח, וכמו שהיו הציפיות. ואני מגיע לפום, מחכה לי שם המדר, ואני רואה שהפנים שלו נפולים. והוא אומר לי, זה לא מה שחשבנו. אבל אתה יודע לזהות את זה קודם. היו לי ספקות בעקבות מלחמת ששת הימים דווקא. אם באמת הלקחים מהכישלונות נלמדו, או שאולי הכישלונות תושתשו עם בניצחון הגדול. וגם היה לי, לא נתתי להתרשם מגיבורים. וגיליתי שלפעמים הגיבורים הם אנשים קטנים. מוטי אשכנזי, איפה אתה, איפה אותך תפסה המלחמה? אותי המלחמה תופסת סאונד, תודה. בצורת רביעייה של מטוסי סוחוי. המלחמה תופסת אותי כאשר יורדת עליי רביעייה של מטוסי סוחוי ומורידה עליי כמה חפצים כאלה שיש להם תכונה שהם מתפוצצים. וזה 10 דקות אחרי שקיבלתי הודעה ש6 בערב תהיה מלחמה טוטלית. אתה חייל מילואים באותו רגע. אני קצין מילואים במעוז בודפסט, שהוא יושב מול רבי הקומות של פורט פואד. כן. ובמעוז הזה יש העיניים הימיות של מדינת ישראל, יש שם מערכת מקם שתפקידה לתת לחיל הים מידע על מה קורה מבחינת הצי המצרי. ויש להניח שמה שהם רצו להשיג זה קודם כל לעבר את העיניים הימיות של חיל הים. וכל השאר בא כתוספות, כלומר, מאותו רגע אנחנו בהפגזה של בערך 30 פגזים בדקה במשך... אתה יודע שאתה הולך לקבל את ההפגזה הזאת? אני יודע שהולכת להיות מלחמה. אני יודע, לא רק אני יודע, אלא אני מנסה לשכנע את הדרגים מעליי שזה מה שהולך לקרות. ואני מרגיש לא אני מרגיש, אני יודע שאם המלחמה לא פורצת בשבת, ביום ראשון מדיחים אותי כי אני עושה פאניקה ואני מפחיד את ה... חיילים. אז כנראה שמישהו בצד השני שמע, אבל לא רצה שידיחו אותי, אז המלחמה פרצה בשבת כפי שהיא פרצה. עכשיו, כשהמצרים מתחילים את הצליחה, אתה רואה את המהלך הזה בעיניים? לא, סדר בדברים. מולי לא היה צריך לצלוח. פורט פואד זה פרוור של פורט סעיד שיושב מהצד המזרחי של התעלה. אז אתה מקבל רק הפצצות. רק. או? זה רק הספתח. כן. אני תמיד מנסה במבט לאחור לחשוב מה היה קורה אם מולי היה יושב מח"ט שלא עבר דוקטרינה רוסית, והוא פשוט גבר, סליחה על הביטוי, עם ביצים מפלדת על חלד. הוא מתניע את הטנק ועובר את הקילומטר 200 ביני ובינו, תוך 3-4 דקות. זה הפתיחה של המלחמה. ואז אני שואל את עצמי את השאלה, כן, מה היה קורה? כי זה ברור שאנחנו היינו צריכים זמן להתארגן. אבל הבחור עבר את הדוקטרינה הרוסית, והוא ידע שקודם כל צריך להכיל אותנו מנה הגונה
של ארטילריה וירידות של מטוסים, ונתן לנו את ה-40 דקות עד שהתחילה ההתקפה הראשונה. יאל מגיד, איפה המלחמה תופסת אותך? המלחמה תופסת אותי בשארם א-שייח. אתה מבלה. לא, בהתחלה לא ביליתי, בהתחלה רעדתי מפחד, כי כמה שעות לפני כן הייתי בבית סוקולוב, והמפקד שלי בגלי צהל, יצחק לבני, קרא לי בפנים מאוד חמורות, ואמר לי, תשמע, אתה כתב מנוסה, הייתי במילואים, כתב מנוסה, עברת טירונות קרבית בגולני, והמקום שיהיה עכשיו, המוקד של הכל, יהיה שארם א-שייח. אמרתי, למה שארם א-שייח דווקא? זה אומר, כי יש ידיעות על זה שהמצרים הולכים לנתק את שארם א-שייח מיתר סיני. אני רוצה שאתה תהיה שם. אני לא יכולתי לסרב פקודה, בוא נגיד, אבל אמרתי לעצמי, מה הוא כבר רוצה להיפטר ממני בשלב הזה, אבל אין לי ברירה. אני מתייצב בשדה דוב, ושם מחכה מטוס תובלה, ואני ומרדכי ברקאי, שהיה פעם הדובר של דיין במשרד הביטחון, והיה אורך לילה בדבר, וביחד היינו צוות במערכת הלילה של דבר. הוא אומר לי, זה המצב, אנחנו צריכים לנסוע לשם, אני, דיין ביקש ממני שאני אדווח לו משם וכל זה. בקיצור, כעבור שעה וחצי אנחנו מגיעים לשם. עלתה שאי אפשר לתאר, חושך מצרים, פשוטו כמשמעו. ואז מגיעה איזה סמלת מבצעים במהירות ואומרת לנו, תתפסו מחסה באיזה מקום שאתם יכולים, תחת כפל קרקע, מה, כי יש פה קומנדו מצריים בסביבה, וזה כוח החלוץ לפני הפלישה שתהיה פה. אני ומוטקה ברקאי תופסים מה שנקרא כפל קרקע, מתחבים מאחוריו, ואני לא אשכח את מה שמוטקה אומר לי, בכל רועד, זה פרל הרבור. זה פרל הרבור. ואני חושב, אני לא מאמין, אני צובט את עצמי, אני אומר, לא יכול להיות שאני פה, איך זה יכול להיות שדווקא אני נמצא פה ולא מפענח סרטים בסרטייה בגלי צהל? כאילו, לא היה לי כלום, לא היה לי נשק, לא, כלום לא היה לי, פשוט איזה... גם לאחרים לא היה. משהו כזה, אבל לא ידעתי את זה אז. היה מיקרופון, זה בטוח שהיה. אבל מאז לא קרה שם שום דבר. תפסו את הקומנדו המצריים, אמרו לי, תחכה שם, תחכה, ואני יושב ויושב בשארם א-שייח, ואומרים לי, תחכה, אי אפשר לדעת מה יהיה, והכל. וכל הדרמה הזו נגמרה במשהו שאנחנו פה, אני באתי בכל אופן, אני אחראי פה על התיק הספרותי, אז אני אגיד לך שמבחינה ספרותית, הפינאלי הייתה שמגיע גורודיש בתור מינוי כמפקד מרחב שארם א-שייח, ואתה רואה... אחרי שהוא דח על ידי דיין. ואתה רואה איך נפלו גיבורים. זה הפינאלי שלי במלחמה. מותר לי רגע לנסות לתמצת את האווירה של הפיקוד הבכיר, מאחר ושמו של גורודיש... תכף אנחנו נגיע לפיקוד הבכיר, בדיוק, קח לנו עוד 40 שניות. איפה המלחמה תופסת אותך? טוב, אני בניגוד לשותפיי פה, אני לא גיבור ולא נלחמתי שם ולא הייתי שם. בגלל שנפצעתי קצת לפני, אז אמנם המחזור שלי, אני הייתי במחזור של גבי אשכנזי, היינו בפנימיה צבאית, כולם התגייסו ורבים מחבריי גם נפגעו במלחמה, אבל אני הייתי משוחרר, ו... התגייסתי ב-74 לגלי צהל, ואני חושב שאחת הסיבות שאני מתעסק בזה עד היום בעניין של מוזיקה, זה בעצם המלחמה הזאת, בגלל רגשי האשם
שאני הרגשתי שאני לא אחד מהחבר'ה. הרגשתי שבגלל שנפצעתי, לא יכלתי להילחם. אמרתי, לפחות אני אלך לגלי צהל, אני אעשה מה שאני יכול. כי התחושה הייתה שחייבים לעשות משהו בשביל המדינה באותה תקופה. אז גיבור גדול אני לא, אבל אני מתעניין במוזיקה מאז ועד היום. אבל אתה, גם עכשיו כאשר אתה מדבר, אתה נשמע כאילו אתה מצטער שלא היית שם. אני כמובן שמח שאני חי ובריא, ושאני לא סובל מטראומה כמו הרבה אנשים שהיו שם. כן. אבל אני, היו לי הרבה שנים של רגשי אשם, שאני בסדר, וכל החבר שלי, כל המחזור שלי, כמובן שהרבה מהם בסדר, אבל הם היו בדבר האמיתי. רגשי האשם, זה דבר שאנחנו ניגע בו קצת בהמשך. רצינו לפתוח את כל האירוע הזה עם לו יהי, ואתה יודע להגיד לנו על זה משהו. נעמי שמר, שאגב, זה מעניין שהשיר הקודם הגדול שהיא עשתה היה ירושלים של זהב, שהוא גם קשור למלחמה, והוא בעצם שיר ש... אם יש שיר ששינה, אני חושב, את, את הרוח של העם, אז ירושלים של זהב זה ממש שיר שאיכשהו חזה את המלחמה, ואפילו, לא אגיד שהוא גרם, כמובן שהוא לא גרם למלחמה, אבל הוא התאים מאוד לפני המלחמה. וכאן היא כתבה בעצם שיר שהוא היה בהתחלה תרגום של שיר של הביטלס, Let It Be, וכשפרצה המלחמה, בעלה אמר לה שחבל בזבז שיר כל כך יפה על, על מנגינה של, של הביטלס, של פול מקארטני, גם מבחינת תמלוגים זה לא כדאי. אז היא מיהרה וכתבה את Let It Be, את לו יהי, ואגב מבחינה בודהיסטית היא הפכה את הכוונה לגמרי. כי הביטלס אומרים, let it be, תניח לזה, ואצלה זה שיר של השתוקקות, של הלוואי שיהיה משהו טוב. סיוון תלמור. סיוון? יש לי קוויץ. שזה ביץ. בעיה שם, אם את זרה בסוף. בבקשה. יש מפרס לבן באופק מול ענן שחור כבד כל שנבקש לו יהי ואם בחלונות הערב אור נרות החג רועד כל שנבקש לו יהי לו יהי שנבקש לו יהי לו
שכונה קטנה מוצלת, בית קט עם גג אדום, כל שנבקש לו יהי. זה סוף הקיץ, סוף הדרך, תן להם לשוב הלום, כל שנבקש לו יהי. רצית להגיד לנו משהו על לויי? כן, אתה דיברת על זה שמתגלים כל הזמן, מתגלות עובדות חדשות. השיר הזה הוא נמצא פה בספרייה הלאומית, וראיתי כתבה בשבוע שעבר, גיל הפלם אני חושב קוראים, הפלם, כן? שהיא מצאה את ה... היא הציגה את הנוסח המקורי והתברר שנעמי שמר שכתבה את השיר, את המילים החדשות, תוך כדי מלחמה, היה עוד בית שהיה בית מאוד מפוחד מהמצב, וביקשו ממנה להוציא את הבית הזה החוצה, פחדו שזה יפגע במורל, השאיר רק את התקווה. הדבר הנוסף שמעניין זה שכאן אנחנו כבר מתחילים לקבל צלילים של תפילה, של בקשה, ונדמה לי שבכלל 73 מסמנת את מה שהיום אנחנו רואים כהתעסקות של המוזיקה בכתבי קודש ממינים וסוגים שונים. זה התחיל פחות או יותר ב-73 עם לו יהי, ואחר כך נתנה תוקף וכו' וכו', אבל עוד נגיע לזה. דוקטור חסדאי, אתה רואה במלחמת יום הכיפורים את קו פרשת המים של ישראל, עד כיפור ומכיפור נכון להיום. כן, אני חייב לומר, עד מלחמת יום הכיפורים היינו חברה בטוחה בעצמה, בטוחה בצדקתה. ומלחמת יום הכיפורים, גם האמונה בעתיד שלנו וגם האמונה בצדקתנו התערערו במידה ניכרת. אבל אני מוכרח לומר לך, הקשבתי לשני השירים וגם לכותרת שנתתם לערב הזה, המחאה, השבר והמחאה. תראה, מהמלחמה הזאת אנשים יצאו א' עם עצב, ב' עם כעס, וג' עם הכחשה והדחקה. ומה שניצח כעבור 50 שנה, זה ברור לגמרי, הכחשה והדחקה. זאת אומרת, החברה הישראלית, בגלל ההכחשה והדחקה, שאפשר לבאר איך המערכת הפוליטית תרמה לזה, איך שתי התנועות האידיאולוגיות, שלום עכשיו וגוש אמונים, תרמו לזה, ההכחשה וההדחקה גרמו לזה שבעצם החברה הישראלית נשארה עד היום עם העצב והכאב. אפשר אחרת? אפשר לא להישאר עם עצב וכאב אחרי מלחמה כזו? אם אחרי המלחמה הזאת, הדור הזה שיושב שוב פה בעולם, היה מצליח להקים לו מנהיגות שתביא לשינוי עמוק בחברה הישראלית, שתבוא ותגדיר שגינו וטעינו, צריך לתקן, צריך לבנות מחדש כמה יסודות בחיים שלנו, בסדרים שלנו,
אז היינו היום אחרי 40 שנה יכולים להתבונן אל עצמנו עם הרבה יותר ביטחון עצמי ומבט חיובי על העתיד. לפי הדברים שלך, דוקטור חסדאי, אני מבין שנכון לעכשיו עדיין לא יצאנו מאותה מלחמה, לא פתרנו את הבעיות הבסיסיות של אותה מלחמה, ובעצם אנחנו כמו חולה שמדחיק את מצבו ב-40 השנים האחרונות. תראה, לאורך כל התקופה המערכת הפוליטית שידרה לעם סיסמה אחת ברורה. מלחמת יום הכיפורים היא הניצחון הגדול בתולדותינו. אז אם זה ניצחון, מה? וב-82 כשנבון, יצחק נבון, בא לבגין כדי לשכנע אותו לא לפרסם את דוח ועדת אגרנט, אז בגין הסכים אותו איתו ואמר, כן באמת, לא צריך להחזיר את העם לטרגדיה של המלחמה הזאת. מערכת הפוליטית כולה, מימין ולשמאל, ניסתה לשדר לעם שעסקים כרגיל. והיא הצליחה לאורך כל הדרך להביס את כל תנועות המחאה שצמחו מאז. ואגב, המחאה היא אחת התופעות שנולדו במלחמה הזאת וחזרו על עצמם, ואם תרצה, בין מוטי לאשכנזי למחאת רוטשילד יש קו ישר ברור, פרט לזה שמחאת רוטשילד היא הרבה יותר מגוחכת. לדעתך, אבל רגע, שנייה. זה שהליכוד עלה במקום המערץ. רגע, לא, שנייה, אחת. תשתוק. אם אתה, בסוף תשתוק. אם הבנתי אותך נכון, אתה אומר, גם המחאה של מוטי ב-73, 74 וכו', וגם, ומאז ועד היום, כולל המחאה של רוטשילד לפני שנתיים, אלו מחאות שנכשלו. נכון. איך להגיד את זה בפה מלא? לא אמרתי? לא, את המילה כישלון לא אמרת. אני לא חושב כמוך, אבל אתה אומר, המחאה הזו והמחאה הזו נכשלו, והפוליטיקה ניצחה בעצם, אם הבנתי אותך נכון. חד משמעית. חד משמעית. אייל מגד, אתה מחזיק תיק הספרות שלנו היום. הספרות שתקה, הספרות עיוותה את המציאות, כפי שדוקטור חסדאי מדבר על הפוליטיקה. היא שיתפה פעולה עם הממסדים מהבחינה הזו. אתה מצאת קולות נוספים, מצאת קולות אחרים. איך 73 עובדת בעצם, לא על אייל מגד, המילואימניק הכתב, שכך או כך עוסק במילים, אלא על האינפורמציה של מה שאתה רוצה להגיד, והחברים שלך רוצים להגיד. טוב, באמת החוויה שלי ככתב זה דבר שולי שפשוט עניתי לפרוטוקול. מה שמלווה אותי, מלווה אותי זה כמובן המימד הספרותי ברוב עוונותיי. אני יכול להגיד באופן עקרוני, מלחמות זה דבר טוב לספרות. מלחמות גרועות כמו מלחמת יום הכיפורים זה עוד יותר טוב לספרות. אני קשה לי עם הטקסטים האלה היום, אבל אנחנו נעכל הכל. כן, אבל וראה את כל תודות הספרות שניזונים ממלחמות, ובעיקר היצירות הטובות הן ניזונות ממלחמות רעות, ואפשר להדגים את זה, אבל קצרה היריעה. אנחנו נתרכז בעניין שלנו. מלחמת יום הכיפורים לא יצרה ספרות גדולה. ויכול להיות שיש לזה קשר עם מה שחסדאי אומר פה. יכול להיות שיש לזה קשר עם ההדחקה, עם ההכחשה. אני לא יודע עד כמה מלחמות בהיסטוריה לא הצטיינו בהדחקה והכחשה. קשה לנו, לא היינו בזמן אמת. אנחנו רק ניזונים מהפירות התרבותיים של המלחמות האלה שהיו לפני העידן התקשורתי. אבל
אני מנסה לחשוב על פירות הספרות של המלחמה הזו. ואף פעם לא נתתי את הדעת, ובאמת תודה לפורום הזה שהניע אותי לתת את הדעת. חשבתי, טוב, יש פה ושם דברים. אבל יכולתי להיזכר בספרים שנכתבו לא כל כך מזמן, כמו למשל הרומן תאום כוונות של חיים סבתו. שזה יצא לפני 6-7 שנים. אולי 10. 10? כן. 30 שנה אחרי. בדיוק. כן. לקח. אני מאוד מעריך את הרומן הזה, אני חושב שהוא חשוב, הוא מרשים וחזק ביותר, אבל הוא, בוא נגיד, הוא לא ממש ספרותי. כלומר, הוא לא תוצרת ספרותית, הוא תוצרת של איזה השראה של חייל שהיה שם. ומהבחינה הזאת זה תיעוד פנטסטי, וגם באמת אני לא רוצה לעשות שום הבחנה אפילו בין זה וזה. אני אומר, זה ספרות חזקה. אבל זה לא סופר שעשה משהו עם המלחמה הזאת, אז יכול להיות שיש פה מקום לעשות כן הבדלה. פתאום נזכרתי שהרומן, אחד הרומנים הטובים של אבא של ירון מגד, זה מסע באב, שמספר על אב מוטרף שנוסע לסיני, כשעוד סיני הייתה בידינו, ומחפש את בנו הנהדר במלחמה. זה רומן שאפשר להגיד, פתאום חשבתי ש... שזה יכול... אמצע שנות ה-80. נכון, והוא די, כן, בכל זאת. אבל אף פעם לא שמעתי מאבא שלי התייחסות לזה שמסע באב, שהוא יודע שזה אחד הספרים החזקים שלו, הוא לא התקשר אצלו למלחמת יום כיפור, הוא התקשר לאיזה, לפרשה אנושית. הוא ראה את האב שמחפש את הבן שלו. והנה רק שעות ספורות לפני שהגעתי הנה, חשבתי, הרי גם העניין הזה של פרל הרבור שאני מזכיר, היה צריך להניע אותי כסופר, כסופר שכן עוסק בכתיבה ספרותית. כל העסק הזה, מה הוא עשה לי? מתי הזכרתי את מלחמת יום הכיפורים? פתאום אמרתי, רגע, יש לי שני עמודים בספר האחרון שלי, סוף הגוף, שיש בהם את מלחמת יום הכיפורים, ואם יהיה זמן, אני אוכל להקריא כמה שורות מזה. רק שזה נכתב מתי? שזה נכתב לפני שנתיים. עכשיו, אני אומר לך, ולך אני יכול להגיד את זה בצורה הכי קרובה, אני חושב שהיצירה הספרותית הכי חשובה, הכי חזקה, שנכתבה בעקבות מלחמת יום כיפור, הייתה על ידי ידידינו וחברינו המנוח, אדם ברוך. הסדרה הזו עם גורודיש בקונגו הבלגית לשעבר, בזעיר. זה לא הייתה סדרה, זה הייתה כתבה אחת. מה? היה סיפור אחד. מה אתה אומר? אתה יודע, כי לי זה מצטייר כאיזה אפופאה. אייל... אפשר להוסיף משהו. אני רק אסביר בדיוק על מה הוא מדבר. הוא מדבר על שיחה, על ראיון שאדם ברוך קיים עם גורודיש בתחילת שנות ה-80, 81, אם אני זוכר נכון. עבור הירחון מוניטין, הוא נסע אליו, הוא עשה את זה פעמיים, פעם אחת למוניטין ופעם אחת לידיעות אחרונות, אבל הפעם הראשונה הוא נסע אליו, גורודיש אז הגלה את עצמו מישראל והלך לחפש, לכרות יהלומים בערבות אפריקה. זה נראה בדיוק כמו שזה נשמע, ושם... שם אדם ברוך כתב על הסיפור הזה משהו כמו 20,000 מילה. נכון, אבל הוא כתב, בעיניי זה היה מין לב המאפליה, וגם ישבו את זה, שלנו, כי הוא נוסע באמת ללב אפריקה כדי למצוא שם. אבל מעניין שאתה משווה את זה לספרות אחרת, לסופר אחר, לעולם אחר, ולא לספרות מלחמה לכשעצמה. אני רוצה להוסיף משהו, אני לא מומחה לספרות,
אבל אחד הסיפורים המעניינים והמאלפים שקראתי כמה שנים אחרי המלחמה, היה סיפורו של יותם ראובני בספר מגמה מעורבת, שהוא מספר על טייס ישראלי בלילה האחרון לפני ירידתו מהארץ. וזה מתקשר למה שאייל אמר כעת, כי בשני הסיפורים, גם ברעיון עם גורדיש וגם בסיפור הזה, בעצם זה סיפורים של בריחה. זאת אומרת, זה מתקשר לאותה רעיון שהעליתי, שבעצם משהו בחברה הישראלית, באנשים שהיו במלחמה, בדור הצעיר, משהו ניסה לברוח מהמלחמה. איך לברוח? זו כבר שאלה אחרת. אבל הספרות ברחה מהמלחמה. הספרות ברחה מהמלחמה, מוטי אשכנזי, האם המחאה גם ברחה? אתה מרגיש שנכשלת במחאה של 73-74? לפני שאני אאשר, אז תרשה. למה לפני? תגיד כן, נכשלתי, וכולנו נהנהן בסיפוק גדול. לא, כי הדברים בחיים הם לא בשחור לבן. ראשית, שנית השקפתי לחברה הישראלית היא שונה לחלוטין משל יעקב, אבל אני רוצה לתמצת את אירועי מלחמת יום כיפור באמירה של גורודיש, כיוון שהוא הוזכר, שהיא מאוד מתמצתת את ההתנהלות של הדרג הצבאי הבכיר. גורדיש, אחרי שהוא הודח, הוא ישב בג'וליס גולה בשני צריפים שם, צריף אחד מלא עם כלי נשק פרטיים, והשני רק למחצה, ושם היה עוד מקום לגורדיש. גורדיש היה אספן של כלי נשק, אספן מחור. והוא ביקש להיפגש איתי, ואני ישבתי איתו פעמיים, כל פעם מספר שעות. ומתוך זה אני רוצה לשתף אתכם באמירה הבאה. אומר גורדיש כך, ידענו שהולכת להיות מלחמה. הנחנו או חשבנו שזה יהיה היום השביעי של מלחמת ששת הימים. אני הייתי בטוח שתוך 48 שעות אני בדרך לקהיר, ואני הרמטכ"ל הבא. ואני חושב שזה מתמצת כמה דברים שאפיינו את הפיקוד הבכיר של צה"ל באותה עת. יהירות, זכיחות, חוסר הבנה של היריב. ואני כאן אתייחס לאימנואל סקל בספרו הסדיר יבלום, שהוא מדבר על הפיקוד הזה ואומר שהוא היה לא מקצועי ורשלני. וזה נאמר 38 שנים אחרי המלחמה, אני אמרתי את זה לפני ואחרי המלחמה. אבל אני רוצה לחלוק עליך, יעקב, למרות שאני אסכים איתך שלא הצלחתי להטמיע בחברה הישראלית את העיקרון של האחריות המיניסטריאלית. אמנם, הבאנו להתפטרותה של גולדה מאיר ואיתה משה דיין וכן הלאה, אבל הממסד הפוליטי, וכאן אני מתחבר למה שהוא אמר, מצא דרכים לעקוף את הדבר הזה, פשוט על ידי בריחה מאחריות. הוא התחיל להוריד מעצמו פונקציות כאלה ואחרות, להמעיט ככל האפשר מחובת העשייה כלפינו, ובזה בעצם להקטין את הסיכון שמישהו יבוא אליו בטענות. וגם כשהיה לו סיכון מסוים, כמו אחרי מלחמת לבנון השנייה, אז אולמרט גילה כושר עמידה הרבה יותר מרשים בנושא חוסר אחריות מאשר גולדה ודיין. אין כל ספק. אז במובן הזה אני מאשר שלא הצלחנו להטמיע עדיין בחברה הישראלית את הדבר הפשוט נורא שבחברה דמוקרטית שמוסרת שררה לידי נבחריה,
יש זכות לריבון, ואנחנו הריבון. יש זכות לריבון לבוא ולומר לבעלי השררה, סליחה, נכשלתם, הן במעשה והן במחדל, זה אותו דבר, ועליכם להחזיר את המפתחות לריבון. את זה עוד לא הצלחנו להטמיע. אבל החברה הישראלית היא הרבה יותר חיונית והרבה יותר יצירתית מאשר המנהיגות שלה. והיא עוקפת אותו. ועם כל הכאב וכל הסבל, היא מצליחה בכל זאת לנוע קדימה, והיא מדהימה, לטעמי, היא מדהימה ביכולת שלה, ביכולת היצירתית שלה. לפני שאתה תענה לו, אפרופו ספרות, לפני שתענה לו על התנועה הקדימה, הערה על ספרות, שאני, רק שנייה, אנחנו חייבים לשמוע גם קצת שירים, כי אחרת זה יהיה לנו כבד מדי. אנחנו נעבור לכמו בלדה. אתה רוצה להגיד לנו משהו על כמו בלדה? כן. בבקשה. זה שיר שכתב נתן יונתן, וכמו הרבה מאוד שירים שהתפרסמו בזמן המלחמה או זמן קצר אחרי המלחמה, זה בעצם שירים שנכתבו קודם לכן, הרי אנשים לא ידעו שתהיה מלחמה, לפחות בתחום הכותבים. ואת השיר הזה הוא כתב, ועוד כמה שירים שאחרי המלחמה הוקדשו לבנו ליאור, שנפל במלחמה, הוא כתב הרבה לפני שהילד נהרג. ו... בחלק גדול מהשירים שהוא כתב, שליאור היה עוד בן 5, הוא חזה, הוא אמר יום אחד, אתה הזכרת שזה נתן יונתן? כן, כן, אוקיי. וזה פתחתי. אז נשמע שיר שהיה בעקבות המלחמה. כמו בלדה. אם זר קוצים כואב, זה מה שאת אוהבת, אלך אל המדבר ושם אלמד לכאוב, ועם שירים רק שכתובים באבן בין הכפים הגור ובסלעים. ואז כשנתכסה עם החולות בחושך וספר הדברים בחושך יתכסה, תגידי לי מילים יפות מבחי באושך, ושם אלמד לכאוב, ועם שירים רק שכתובים באבן בין הכפים הגור ובסלעים אכתוב. ואז שנתכסה עם החולות בחושך בספר הדברים בחושך יתכסה, תגידי לי מילים יפות ממחי באושך, וכנראה אהב אותי האיש הזה. תודה רבה. יואב, התייחסנו לספרות ולביטוי שלה החל מ-73 ועד כמה בעצם הסופרים שלנו שתקו או ברחו, כמו שיעקב חסדאי אומר.
איך אנחנו במוזיקה בעניין הזה? מותר לי להגיד עוד משפט לפני זה, שקודם אמרת לי לשתוק. לא, כי תמיד שואלים אותי רק על מוזיקה, אני יש לי דעות על הרבה דברים. סתם. אני חושב שכמובן שהכחשה וכל, מי אני שיתווכח באמת עם אנשים שמבינים בזה, אבל אני, שאני מסתכל על המצד, בתור בחור שמתעניין בפוליטיקה, במה שקרה בארץ מאז ועד היום, אז שלטון המערך שהיה חקוק בסלע כמה שנים אחרי המלחמה, בגין עלה לשלטון, והיה שלום עם מצרים, זאת אומרת, חלו שינויים כל כך דרמטיים בחברה ובפוליטיקה הישראלית, שזה לא רק הכחשה והכל נשאר כמו שהיה. אולי... אתה יכול לענות. אולי מושחתים אחרים באו במקום המושחתים הקודמים, אבל הכיוון השתנה, זה לא אותו דבר. לא, אתה יודע מה, אני אענה לך ממש, גם בתחום שאני לא אמור להבין. השלום הזה עם מצרים הוא היה שלום שלא הביא את השינוי הדרמטי שהוא היה צריך להביא, כי הוא בעצם היה צריך להביא את השינוי של תן אמון, אל תעשה מה שקופים עליך, תעשה מה שאתה חושב שיכול להיות שיהיה טוב לך. השלום עם מצרים הוא בעצם היה איזה מין המשך כזה של אותם היוזמות שבמשך השנים שלפניו נדחו על ידינו אחת אחרי השנייה וגרמו באמת למלחמת יום הכיפורים כתוצאה מהם. ומה שקורה עכשיו זה בעצם אותה דינמיקה של חוסר אמון למשל ביוזמת השלום הערבית. של הליגה הערבית או היותה הסעודית, שיכולה, שאם היינו נותנים באמון, זה היה המהפך שיכול היה להיות כתוצאה מזה שראינו מה קורה כשאנחנו לא נותנים אמון, כשסדאת בא ודפק על הדלת כל הזמן ואמר בואו נעשה משהו, נעשה איזה שלום, נעשה הסדר, אז אמרו לא, זה רק... היסטורית זה לא נכון. זה כן נכון היסטורית, זה עכשיו מתגלה עוד יותר כנכון ממה שחשבנו. ממש לא. מה? ראשית, סאדאת הציעה למדינת ישראל... היא לוחמה. נכון. אתם מבינים שזה מה שקורה כשמבקשים לדבר על מוזיקה, נכון? זאת המוזיקה הישראלית. כן, אבל תסגור את התשובה שלך ואני אחזור לקוטנר. בסדר, אני רוצה לשמוע אותך. לא, קודם כל להערה, אני רוצה לדבר על עלבונה של הספרות, ואני לא סופר, ואין לי יומרות בתחום הזה. אני אדבר על עלבונה של הפוליטיקה, ואתה על עלבונה של הספרות. אני חושב שאתם שנייה, תעצרו לרגע, תעצרו שנייה לרגע, ואנחנו ניתן לקוטנר להשלים את התפיסה שלו באשר למוזיקה, ואחר כך נחזור למריבות. כן. אני חושב שמבחינת המוזיקה, וזה נשמע מאוד אכזרי למי שבאמת סוחבת את הטראומה של המלחמה הזאת, מלחמת יום כיפור עשתה משהו נהדר למוזיקה הישראלית. פשוט עד אז, כמו בתחומים רבים אחרים, כמו שחסדאי אמר, ידענו מי אנחנו, ידענו מה זה נכון להיות ישראלי, היו די חוקים בעניין הזה. ובתחום המוזיקה פתאום הכל נפרץ. ואחרי מלחמת יום כיפור, התחילו לצוץ הרבה מאוד זרמים שהיו מאוד בשוליים, למשל מוזיקה מזרחית. הרי הפנתרים השחורים והפגנות שלהם היו ב-72 כבר. התחילו קודם. אבל הפריחה של המוזיקה המזרחית קורית אחרי המלחמה, כי אף אחד לא יגיד לנו מה לעשות. כי אנחנו גם ישראלים. אני ביקשתי מסיוון לשיר שיר של אהובה עוזרי. אהובה עוזרי, חנה חייל. זה עד אז השחור למשל היה שייך אני לא אגיד אשכנזים, כי זה לא נכון, אשכנזים מול מזרחים, אבל זה היה נעמי שמר והקיבוצניקים וכל השירים, ופתאום מישהי משכונת התקווה, או מהכרם בעצם, סליחה. אבל ככל שאני זוכר את חן החייל לא אישרו לפרסום ברגעים הראשונים. לא, זה לא נכון שלא אישרו, זה לא היה להיט כמו אדבר איתך של חווה אלברשטיין באותו זמן. אבל כשאתה מסתכל במבט לאחור, זו התחלה של שינוי בזה של המוזיקה הישראלית, בעקבות המלחמה הזאת, בעקבות זה שהקונסנזוס, מה נכון, נשבר, פתאום יש המון צבעים, יש להקות שעושות מוזיקה מתקדמת, להקת קצת אחרת, יש להקות שעושות רוק אנד רול, יש פריחה של מוזיקה דתית שמתחילה כבר אז, יש את המוזיקה המזרחית,
אחרי זה קראו לזה ים תיכוני, לא משנה. אבל אתה חושב שאת ההתפרצות הגדולה הזו מייצרת המלחמה? זה לא היה בא... אף אחד לא יודע מה היה קורה אילו, אבל פחות משהיו יצירות שעסקו ממש במלחמה, שזה בייחוד בגל הראשון, בגל הראשון של היצירות, התפקיד של המוזיקה היה לנחם ולתת תקווה. ואני חושב שזה בכלל תפקיד מסורתי של מוזיקה. אפילו עכשיו פה בדיון, ברגע ששומעים שיר, הוא עושה לנו נעים בלב, פתאום הכל נראה יותר בסדר. לרגע. כן, הזוועות נראות קצת יותר נחמדות שיש פסקול נחמד. וזה היה תפקיד של המוזיקה, אבל גם במוזיקה הייתה הרבה מאוד מחאה, וגם הבחירה בסגנונות שלא היו המקובלים במוזיקה הישראלית, יש בזה סוג של מחאה, סוג של התפתחות, שאתה קורא רק בגלל המלחמה. כן, אגב, בתור, כהערת ביניים, הספרות באמת לא עושה לנו, לא אמורה לעשות לנו יותר נעים. ולכן אני מציין את תאום כוונות כספר שמאוד לא עושה נעים, זה ספר חזק וקשה, ושכדוגמתו אתה היית רוצה לראות שיוצא מלחמות. עדיין, אחרי 40 שנה, עם היקף כל כך גדול של יצירה ישראלית כתובה, באמת היקף גדול יחסית לכל מה שאנחנו יודעים להגיד על העולם, פר אוכלוסייה וכו' וכו', ההיעדר של סיפור המלחמה הקלאסי, הברור, היה, הלך, כמו נגיד אפילו ספרי מלחמה שראינו מיד אחרי ששת הימים. טוב, ראינו אלבומים, כן. לא רק אלבומים, ראינו גם את משה נתן עם המלחמה על ירושלים ועוד חבורה. כן, אבל זה גם, זה תיעודי. אתה מתכוון לתיעודי, תראה, מבחינת... הנה הספר נהדר על המלחמה. כן. המחדל. המחדל, כן. כן, זה העיתונות אבל. בסדר, ספר. זה העיתונות. מכירים את הספר המחדל, קבוצת עיתונאים. רצית להגיד משהו על זה? לא. אני רק אסביר מה זה המחדל. ספר... שיצא על ידי קבוצת עיתונאים, כל אחד מהם עבד בעיתון אחר. עצם העובדה שהם שיתפו פעולה, זה כבר מלמד שהייתה כאן מלחמה גדולה מאוד. מעריב מול ידיעות זה יותר מאשר אנחנו מול המצרים, זה ברור. והחלק הראשון בספר הזה, הספר אז נמכר אגב בקיוסקים באותם ימים, היה רב מחר היסטרי לחלוטין. הספר מתעד ומתחקר את כל מה שבעצם היה צריך לספר לפני המלחמה. הכתבים כאן בין היתר הם הכתבים הבכירים באותם ימים, זה שייקה בן פורט ואורי דן ואלי תבור, יונתן גפן נמצא כאן בוורסיה מסוימת. הם בין היתר גם מתנצלים על העובדה שהם מספרים את הסיפור הזה עכשיו ולא אחר כך. מבחינת העיתונות זה כמובן שבר גדול מאוד. נדמה לי שדווקא עיתונות, זה לא הפרק שלנו כרגע, אבל העיתונות הסיקה כמה מסקנות בהקשר הזה. אבל רצית להגיד משהו. יש לי שתי תשובות. אחת מתייחסת ליואב ואחת למוטי. כל אחת בנושא אחר. רגע, אני עוד לא הגעתי על מה שאמרת אז, קודם. קודם כל, אני לא אמרתי שמלחמת יום הכיפורים לא שינתה דברים. להפך, פתחתי ואמרתי שמלחמת יום כיפור היא שבר בחברה הישראלית. והשבר הזה הוא בכמה מובנים. הוא לא במובנים שאתה מגדיר כשבר. מפני שבעיניי עליית הליכוד לשלטון, התוצאה שלה הייתה, כמו שאנחנו מכירים הרבה פעמים בהיסטוריה, עמים משועבדים, משתחררים, צריכים למצוא להם דפוס של שלטון, ואז את מי הם מאמצים? את הדפוס של העמים ששלטו בהם. כשהליכוד עלה לשלטון, הייתה ציפייה גדולה. דרך חדשה, סגנון חדש, ערכים חדשים. אבל מה התברר מהם מהר מאוד? שאנשי מרכז הליכוד החליטו שהגיע הזמן, אתם ניצלתם את המדינה הזאת 30 שנה, עכשיו תורנו. וזאת הייתה המהפכה הגדולה. אוקיי, אז זאת תשובה אחת. על זה לא תהיה מחלוקת. אבל אני רוצה להשלים, בנושא התרבותי גם בזה אני הרבה לא מבין, אבל אני חייב לומר, אמרתי שמלחמת יום הכיפורים שברה את הגאווה של החברה הישראלית. בעצם שברה את הפטריוטיות שלה.
ובמובן התרבותי, מאז מלחמת יום הכיפורים, אכן נפרצה הדרך. למה אתה מתכוון שעברה את, את הפטריוטיות שלה? את הגאווה שאנחנו מייצרים פה תרבות משלנו. היו לנו שירי עם שהיינו גאים בהם, גאים מאוד. היה לנו גיבורים משלנו שהיינו גאים בהם. אבל למה המלחמה כאן שוברת אותם? הייתה תקופה עם שירים מסוימים. אני אסביר... אבל לאט לאט הסתבר שהשירים האלה היו שירים, יגיד לך את זה קוטנר טוב ממני, שהשירים האלה היו נחלת קבוצה אחת, ובאה קבוצה נוספת ורצתה שגם את השירים שלה ישירו, ולאט לאט נוצרה איזושהי שזירה, מין צמה, אבל המלחמה כאן אני לא רואה מה היא עושה. הדרך נפרצה לא רק לשירים של שירים המזרחיים. מלחמת יום כיפור השתלבה בתהליך תרבותי מאוד מעניין, שהגיע מארצות הברית ממלחמת וייטנאם. הרי מלחמת וייטנאם נסתיימה ב-73. ולפני 73, כאשר החיפושיות רצו להגיע לארץ, אז האבא של יוסי שריד... זה לא נכון. רק רגע. זה לא אבא של יוסי שריד. אנחנו עם המומחים פה. בסדר, הם לא הגיעו... דוקטור חסדאי, אתה לא... מיתוס קדום. לא, זה מיתוס יפה. בסדר, זה... אבל אתה צודק שההשפעה, לא ההשפעה של המוזיקה האמריקאית, ההשפעה של וייטנאם, ההשפעה הלא קטנה של מרד הסטודנטים בפריז וכו' וכו', כל אלה הם חומרים שאנחנו כאן מאקלים ואוהבים לחכות אותם, זה נכון. אז כדי קצת לצנן את ההתלהבות שלך, כן. מלחמת יום הכיפורים פרצה את הדרך לכל הזרמים החדשים האלה, אבל היא גם פרצה את הדרך לתרבות הזבל האמריקאית, לכוכב נולד, להישרדות, לכל הדברים שהיום הולכים ומשחיתים את החברה הישראלית. אני חושב שאתה שם על המלחמה הזו יותר ממה שהיא. היא כל כך דרמטית, אבל להאשים את המלחמה הזו בריאליטי, אני לא הייתי מגיע עד לשם, גם לא בהישרדות. זה קוטנר הרבה יותר אשם בזה. לא, מלחמת לבנון והאינטיפאדה והתקופה הזאת, היא הרבה יותר הכניסה את כוכב נולד ואת הדברים האלה. זאת אומרת, שנות ה-70 אתה לא שומע השפעות כאלה במוזיקה. דינו, הייתי תן לאופטימיות לדבר. אני, לאופטימיות. דינו. אני רק, לפני זה, אנחנו רוצים לשמוע עוד שיר אחד. אני עוד חייב תשובה למוטי אשכנזי. אנחנו נשלם את כל החובות, אנחנו עוד דקה ביום כיפור. אסור לנו לוותר על חוב הכי קטן. אבל לפני כן בואו נשמע את הנסיך הקטן. לא תבוא עוזרי. תגיד לנו משהו. בבקשה? בואו נלך ישר לאהובה עוזרי, הרי לא נספיק הכל. אתה רוצה את אהובה עוזרי דווקא? את יכולה לעבור מהנסיך הקטן לחן החייל? כי זה מראה על אחד הדברים הכי חדשים שנוצרו אז. אהובה עוזרי, חן החייל. אחד החייל ש...
תודה רבה. מי בחר את השירים? 300 אלף עותקים, מספר לנו קוטנר. מי בחר את השירים? מה לא בסדר? מה לא בסדר? לא שלא בסדר, אבל אתה מתייחס למלחמת יום הכיפורים כמקור של דכדוך ועצב. ואתה מתייחס למלחמת יום הכיפורים כמקור לשמחה וחגיגה? לכעס. זה נכון. לא, הבנתי. אתה צודק, אנחנו יצאנו מכיפור פחות... יש גם שירי כעס. פחות מתוכתחים והרבה יותר כועסים וכואבים. זו הבחנה מאוד נכונה. אבל זה שיר אבל. אין לי טענות. כן. השירים יפים. אני ניסיתי להסביר את זה קודם. אתה צודק שבחינת הכתיבה של השירים, אין הרבה שירי מחאה שאומרים, אנחנו נגד מה שקרה, נגד הממשלה, נגד... אוקיי. למרות ש... לא, משפט. יונתן גפן, למשל, יצא אז בסדרת הופעות עם דני ליטני, מכתבים למערכת, והיו ממש מופעים סטיריים. אבל עצם זה שמוזיקה מזרחית מקבלת פתאום מקום מאוד מרכזי, זה גם ביטוי של כעס ושל מחאה חברתית, שאותם אנשים בשכונות אומרים, גם לנו יש נציגות במוזיקה. השיר עצמו הוא לא כועס, השיר עצמו הוא כואב, אבל עצם זה ששרים שיר כזה, והוא נמכר ב-300 אלף עותקים, ואף אחד פה לא מכיר אותו היום, זה המחאה שלהם. כמה כוורת מכרו באותם זמנים? 70 אלף, וזה היה... זה היה הבדל. שים מטורף. מוטי, אנחנו חייבים לאפשר לך שתי שניות של תגובה, לא הרבה מעבר, אבל לפני כן, בתוך כדי זה, אתה, להבדיל מקו פרשת המים שחסדאי רואה ביום כיפור, אתה אומר, קו פרשת המים שלנו לא היה שם, הוא היה בהתנתקות. נכון. בוא נתחיל מ... בקצרה. לא, כשאתה אומר בוא נתחיל, אני בטוח שאנחנו הולכים רחוק מדי, ואנחנו כבר מתחילים להתכווץ. בקצרה. כן. הערה ראשונה, תהליכים חברתיים לוקחים זמן, וצריך, אסור... כמה? הרבה זמן. ואם תיתן לי לא שנייה, אלא 10 שניות, אני גם אביא דוגמה. אבל לפני כן אני אומר כך. בפרמטרים המרכזיים שאיתם מתחבטת החברה הישראלית, אין כל ספק שמלחמת יום הכיפורים לא הייתה קו פרשת מים. אני מזכיר לכם את ב-71 הופיעו הפנתרים. הם הופיעו עוד קודם ב-69, ואני זוכר אותם בלידתם כי... נתתי יד מסוימת בעניין הזה. כלומר, ניקח את הנושא ששמו פער, אז קראו לו פער הדתי, כן? לא, אז היו אומרים דופקים אותנו. כן, הוא בינתיים גם השתכנז קצת, אבל הוא הלך וגדל מאז ועד היום ותפס מימדים לא ישוערו. אני דיברתי עליו, אגב, בהפגנות, רק שהתקשורת לא כל כך התייחסה לדברים האלה. היו דברים כנראה יותר מהותיים. הפער, זאת אומרת, היווצרות העוני הממשי, לא עוני שהיה אז, אלא עוני של אנשים עובדים. כן, עוני היה, אבל הוא הלך ומיק. היה משבר של אנשי מילואים כבר אז. ואני דיברתי עליו, היום הוא פי כמה יותר חמור ממה שהוא היה אז. אז קו פרשת מים לא הייתה אז, ודאי לא בענייני שחיתות, אוקיי? אלא קו פרשת המים לטעמי, והוא המקור לאופטימיות שלי בין היתר, התחולל דווקא ב-2005, כאשר בעצם הטראומה, לא הייתה רק של המפונים, אלא גם הייתה טראומה של המפנים. פעם ראשונה בהיסטוריה הציונית, ש25 יישובים נעקרו מאדמת ארץ ישראל, לא מסיני, לא מימית ולא משארם א-שייח וכן הלאה, אלא מאדמת ארץ ישראל, כפי שהיא נתפסת על ידי מדינת היהודים.
ומאותו רגע בעצם התחלתי, אני שהייתי נביא זעם במשך הרבה מאוד שנים, התחלתי לראות שינויים פוזיטיביים לטובה, ואני מעיז לומר, כיוון שאתה לא נותן לי הרבה זמן, שהמחאה של 2011 לא הייתה השינוי, אלא הייתה תוצאה של אותו שינוי. כי ב-2001 אתה יודע שהיה ניסיון להקים מפלגה להעצמת מדינת הרווחה, והיא כשלה טוטלית. אתה מדבר על הניסיון שצילמתי אותו, אם אני זוכר נכון. נכון. שלך ושל עוד חמישה, כן, שישה חברים. כן, ואם אני צריך להודות בכישלון... אני פשוט חייב לספר לכם על מה הוא מדבר. הם ישבו שישה אנשים מוזרים מאוד, באוהל, בכיכר המדינה בתל אביב. לאוהל קראו כיכר הלחם, ככל שאני זוכר. חבורה נכבדה עם חיים אסה ועם אלי לוינגר, הלוחם בבנקים, זיכרונו לברכה וכו'. ועם אייל, איך קראו לו? מי? כוכב ארפז, נו, אייל, איך אני אזכר בשם. היה יועץ של... חיים אסה. לא. חיים מסה, והיה אייל שהיה יועץ דווקא של נתניהו בשעתו. בבקשה? לא, לא, אייל שאני לא היה שם. רק הוא לא היה שם. לא משנה. אוקיי, אבל אלה ניסיונות חמודים, אלה לא ניסיונות של ממש, זה מקבצים של... לא, אתה לא הזכרת שם מאוד שראוי להזכיר אותו, וזה אסתר אלכסנדר ז"ל. נכון. שהייתה הכלכלנית של... כן, המקורית במדינת ישראל. כן. ואני, אם אני צריך להודות על כישלון, אז הנה עוד כישלון אחד שהיה. 2005 גילתה דור צעיר שאומר שהוא לא רוצה, הוא לא בפוליטיקה. הוא רק עושה מעשים פוליטיים מבלי שיש לו תודעה פוליטית, והוא מתחיל לשנות כל מיני מקומות. אני סתם אזרוק נקודה נורא, נורא אופיינית, פלמחים. הלכו להקים כפר נופש בפלמחים, קמה בחורה צעירה, ותוך פרק זמן קצר יחסית הביאה לזה שלא הוקם שם כפר הנופש, והחוף נשאר לציבור. כאלה יש במדינת ישראל מאות אם לא אלפים של התארגנויות שמלמדות על זה שהדור הצעיר היום אומר לנו, חבר'ה, מה שאתם מתכוונים להשאיר לנו כמורשת, לא מקובל עלינו, אנחנו רוצים מציאות אחרת. אבל זה כבר במנותק ממלחמת כיפור. עברו 40 שנה, הם כבר לא בחוויה הזו, גם אין מי שימחה אותם. מלחמת יום כיפור הייתה אירוע, אבל התהליך הוא הרבה יותר פוזיטיבי, ואני, אתם יודעים שלא, לא היו לי מילות חיבה, לא לגולדה ולא ל, לא לדיין. אבל כשמדברים על העובדות היסטוריות, אז צריך רק לומר שסדאת לא הציע, לא רק שהוא לא הציע שלום, אלא הוא גם כרך את זה בעצם בחזרה לגבולות 67 והשבת הזכויות הלגיטימיות של הפלסטינאים. עכשיו, אני לא אומר בזה, להפך, אני חושב שהיה צריך להיכנס לדיון והיה צריך להגיע לפשרות כאלה ואחרות, אבל צריך לשים את העובדות כמו שהם, לא פחות ולא יותר. סיימת את התגובה שלך לסיום רצונך המלאה? לא, יש לנו חשבון. כן, הזדהי, אתה רצית להגיד משהו? אם יש לקח עיקרי ממלחמת יום הכיפורים, כן, זה להיזהר מאופטימיות שמבוססת על דברים מסופקים. מוטי ניסה בקטעים הקודמים שהוא דיבר להבדיל בין המנהיגות שהיא ירודה ובין העם שהוא יצירתי ומתקדם. אז אני בדרך כלל לא נוטה לנבא את העתיד, אלא להתבונן מה העובדות מלמדות אותנו. כשעם עומד במבחן, למנהיגות יש תפקיד מכריע. אז אי אפשר לבוא ולהגיד, אנחנו נסתדר, כשיהיה מבחן, עם יקום והמנהיגים תפקידם שולי. ההבדל בין אנגליה וצרפת ערב מלחמת העולם השנייה הוא כהבדל שבין צ'רצ'יל לפטן. וזה דבר אחד. אומה לא נבחנת בחיי השגרה שלה. היא נבחנת במצבים
שהיא עומדת בפני סכנה, והחברה הישראלית עומדת באופן מתמיד בפני סכנת קיום. אפשר להתכחש לזה, אפשר לנסות לשכוח את זה. אנחנו חיים בצל סכנה קיומית באופן מתמיד. והאם הסכנה הזו היום... רק רגע, תרשה לי. כדי לעמוד בסכנות כאלה, אני לא אומר את זה כדי לרפות ידיים. עמדנו בהם. למה? כי היו לנו בעבר מנהיגים ראויים לשמם. היה לנו עם מלוכד. האם שני התנאים האלה קיימים היום? והיה לנו עוד דבר אחד, וזה המשך המסורת היהודית של ערבות הדתית, של תחושת חובה של היחיד כלפי הכלל. אז כשאני מתבונן ושואל את עצמי, מה יכולתה של החברה הישראלית לעמוד במבחנים בעתיד? אז אני חושב שבמרכיב המנהיגות התשובה מדהיגה. במרכיב האחדות הלאומית, אני היום יכול קצת להיות יותר פחות פסימי מאשר בעבר, כשהוויכוח הנועל בין שלום עכשיו וגוש אמונים קרא את החברה הישראלית. הוויכוח הזה באמת קצת תושטש בעקבות ההתנתקות, שאז התברר באמת ש, איך אומרים, החלומות התבדו. ומה שקשור לתחושת האחריות של היחיד כלפי הכלל, לתחושת הערבות הלאומית המשותפת, זה אני משאיר לציבור להחליט האם מצבנו היום טוב יותר ממה שהיה לפני 50 שנה או פחות. ראינו אופטימיות. דור האספרסו קראו לנו, נכון. ואנחנו באנו למלחמת יום כיפורים, וחרף הכישלון הטוטלי של המנהיגות המדינית והמנהיגות הצבאית הבחירה, דרגי הביניים ומטה, הדחפשים, עשו את המלחמה. הם עשו את מה שאתה אומר, הניצחון. הם. זאת אומרת, שאסור לשפוט את ההתנהלות לעיתות משבר, כמו שאתה אומר, אסור לשפוט אותם על פי ההתנהלות היומיומית לכאורה, על פי דימויים וכן הלאה. בסיכומו של דבר, העם היושב בציון מבין היטב את המטלות שעומדות בפניו. הוא נלחם כבר 100 שנה בסביבה מאוד עוינת, והוא יוצר ופועל חרף העובדה שהוא במשבר מנהיגות עוד לפני מלחמת יום כיפורים. נכון, אבל דוקטור חסדאי הוסיף כאן דבר אחד שהוא לא קשור למחלוקת הזו. הוא דיבר על האחדות. אתה אומר... שנייה אחת. אתה אומר שהכוח של הציבור, של העם, של החפ"ש, החייל הפשוט, ב-73, היה הכוח המנצח למרות המחדל המנהיגותי. כלומר, כלומר, לא בכל רגע כדי להיחלץ ממצוקה גדולה, אני צריך את המנהיג הגדול. לא זה אמר, לא. אבל... הוא צודק. אוקיי, אז הוא צודק גם. לא, הוא צודק בזה שאנחנו ראויים למנהיגות. לא, עד כמה זה קריטי. אבל... עד כמה זה קריטי. מה זה ראויים? מה שחסדאי אומר, מנהיגות... מאיפה הם התגנבו אלינו? מנהיגות, תראו, אין לנו מנהיגות ראויה מזה עשרות בשנים. היא לא הייתה לנו במלחמת יום כיפורים וגם לפני כן. וגם יהיה קשה להוציא אותה מהשיחה הזו הפעם. ואין לנו גם היום. אבל האופטימיות שאני שואב, אני שואב אותה מתוך הקהילה, מתוך הציבור. ואני יכול להצביע על מספיק. נקודות רבות מאוד. לא, בוא ניתן לאייל מגד להתייחס לעניין. כן, אייל. רק לאחרונה קראתי בכתב יד ספר שיצא רק בימים האחרונים על מלחמת יום הכיפורים בשם הדור האבוד. אמנון לורד. כן, שאמנון לורד כתב. אני חושב, לפי עניות דעתי, שזה הספר הטוב ביותר שנכתב על מלחמת יום הכיפורים. כי הוא ספר שנותן תמונה נאמנה
של המלחמה הזאת מכל מיני היבטים שלה. מי שלא קרא ספרים על מלחמת יום כיפור, אני מאוד ממליץ לקרוא את הספר הזה. הוא עמד להוציא את זה בהוצאת מכללת או אוניברסיטת אריאל, ואחרי שקראתי את זה הרמתי טלפון למול שלי, ידיעות אחרונות, ואמרתי לו, זה הספר הכי טוב למלחמת יום הכיפורים, תעשה איזה קופרודוקציה איתם, שזה לא ייבלע ככה בתוך איזה מין ספרות. אני קיבלתי הודעה שזה יוצא בהוצאת ידיעות אחרונות. זה כבר יצא, בדיוק. כבר יצא. עכשיו, אני שם קראתי בספר הזה סיפורים שלא קראתי לפני כן, על, אני לא רוצה עכשיו להגיד מעשי גבורה, זה לא זה העניין. למרות שזה כבודם במקומם מונח ויותר מכבוד, זה הרי אנחנו חייבים למעשה הגבורה הזה, כמו שאתה אומר, האלה, את, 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 את חיינו, משום שהם היו מעשי גבורה שעמדו בניגוד למנהיגות, למנהיגות ולמנהיגות הפחדנית. עכשיו, אתה קורא שם הדברים שאתה אומר לעצמך, איך יכול להיות באמת ש... לא יצא מהמלחמה הזאת הערומים והמתים, ואפילו לא יצא קאץ' 22, ולא יצא ספרות גדולה מהמלחמה הזאת, כי יש שם דברים לא של הגבורה, זה לא העניין של הגבורה, הגבורה היא לא מייצרת ספרות גדולה, לא דווקא, אלא, וראו קאץ' 22 באמת, שגם פחדנות מייצרת ספרות גדולה, ומלחמות כושלות מייצרות ספרות גדולה, וזה תמיד באומנות, זה הפוך על הפוך. אבל שם יש לך למשל איזה קטע של תיאור שאני בחיים לא שמעתי לפני כן, של איזה מפקד גדוד בצפון התעלה, שמספר על השמיני באוקטובר, הניסיון הכושל למתקפת הנגד. אריק שרון. עכשיו הוא, לא רק אריק שרון, כולם, כל ה... בקיצור, אני מבקש ממך לא לתקן אותי בעניינים האלה. לא, מי שאירגן כולם... את מתקפת כן, הנגד זה אריק שרון. בסדר, אבל מתקפת הנגד היא הייתה נחלת כל הגזרה בעצם. לא, לא, לא. מה? הייתה התנגדות לא. מאוד גדולה, מריבה איומה בינו לבין גורדיש. אייל צודק לגמרי. מתקפת הנגד בשמיני באוקטובר בהתנגדותו של גורודיש המלאה הייתה מתקפה של פיקוד דרום כולו שאמורות היו להשתתף בה שתי האוגדות של ברן ושל אריק. לא, אבל לא זה, אנחנו לא מדברים עכשיו על ההיבט האסטרטגי, אלא מדברים על ההיבט האנושי כפי שאני רואה אותו. עמד שם, יש שם סיפור של פקד גדוד ש... מוליך את הטנקים שלו בתוך מתקפת הנגד הזאת ומצליח. כלומר, יש בתוך הכישלון הזה גם איים של הצלחה, ואין ניצול להצלחה, ועל זה התעניה הגדולה שמה שרגע לא היו פה מפקדים שיתנו לי את שישחררו לי את הרסן ללכת עם זה ולנצל את ההצלחה, כי הם לא תפסו בכלל מה קורה לא בכישלון ולא בהצלחה. עכשיו, הוא מתבטא בהתבטאויות שאני הייתי כסופר מנצל אותם, באמת. כלומר, שהוא מספר על ההתלהבות האדירה שהייתה לו, שפתאום ממגרים את האויב, באמת, הגדוד שלו מיגר את האויב, והוא אומר, איך אני אתאר לך את ההרגשה שלי, ולא כן. נעים לו, הוא אומר, לא נעים לו להגיד, אבל זה... אורגזמה אחרי אורגזמה, ככה הוא אומר. ואז, מה שקורה, זה שאני עומד על סף המים, ואני אומר, נו, איפה, כאילו, הכיבוש פה, ואז אין מי שייתן לי את הפקודה לחצות. אז אני אומר, יש פה דרמות בלתי רגילות במלחמה הזאת, שאנחנו אפילו לא... אגב, הוויכוחים בין הקודקודים קראנו להם אז, בין אריק שרון לבין גורודיש וברן וכל האחרים, אלה ויכוחים שאנחנו כחיילים פשוטים שמענו בקשר. שמענו את ההתארגנות לקראת מתקפת הנגד, שמענו את גורודיש מתנגד, שמענו את שרון עושה כל מיני משחקי מילים כדי לעשות את זה בכל זאת,
וברגעים מסוימים מפר פקודה וכו' וכו'. למרות שאתמול קראתי לתולדות העיתונות. אתמול שמעתי, אתמול ראיתי או שמעתי, אני לא זוכר מה זה כבר היה, וידאו או אודיו, באתר הארץ היה כמה תיעודים של מה ש, של קשר שהיה בבור, ודווקא גורודיש מבקש לא לעשות. לא, גורודיש מבקש שיתנו לו לחצות ולכבוש את לא את פורצאית הראשונות, ואז דדו אומר, האיש יצא מדעתו, כאילו באמת מטורף לגמרי, אבל אמרתי לו, בבקשה, אתה רוצה לחצות, תחצה. הרושם שלי שדדו לא כך טעה כשהוא חשב שאולי גורודיש קצת יצא מדעתו באותם ימים. אתה מסכים איתי מוטי, נכון? יצא מדעתו לגמרי, זה ברור. כן, אבל אני חושב שאי אפשר לנתק את גורודיש מהאווירה הכוללת שהייתה. כן. הוא פשוט היה יותר קיצוני במידה מסוימת, אבל אי אפשר לנתק את גורודיש אפילו לא מהאיש המאוד שקול שקוראים לו אלוף טל, כן, שאותו ראיינתי בשלבים מאוחרים יותר לפני שהוא ירד, כן, נפגע. האווירה הכללית... סליחה, מה? לפני שהוא מה? נפגע. הוא היה לו שיתוק... סטרוק. בלי קשר למלחמה. בלי קשר למלחמה. אוקיי. האלוף טל נשאל על ידי שאלות מאוד מאוד קשות שקשורות למלחמה, והאלוף טל, שיש לי הערכה רבה מאוד אליו, הייתה ועדיין ישנה, פשוט גמגם. הוא היה סגן הרמטכ"ל. ולא היו לו תשובות שאפשר היה מהם להבין שהאיש בפונקציה הכל כך משמעותית הזו באמת הבין את מה שהוא כתב עליו בספר קודם לכן על ביטחון מדינת ישראל. וזה אחד הדברים המדחדחים ביותר כשאתה חושב על המנהיגות שלך. אבל אם נחזור... לא. לא, לעצור. לא נחזור. סיוון, איתנו? חיטה צומחת שוב, מתאים? שיר עצוב. אתה רוצה שיר שמח עכשיו? לא, לא, אין לי שיר שמחים. לא, אני שומע אותו, אז אני שירים אותי שמעים לי שמחים לעומת מה שהוא אומר. אתה רוצה להגיד לנו על זה משהו? מי כתב את זה? זה שיר שנכתב על קיבוץ בית השיטה. דורית סמרת, חברת הקיבוץ. כן. זה קיבוץ שיחסית לגודל של ה... יישוב, איבדו 17 חברים, אם אני לא טועה. 11? כן. בכלל, כל החבורה הקיבוצניקית חטפה מכה כן. גדולה מאוד, כי הם גם לא, היו הראשונים. לא, אבל בקיבוץ הזה ספציפית כן, זה היה... בית השיטה. ו... כן, ו... הוא מסמל את, את הגל השני, אחרי הגל של העידוד, והשירים כאלה, גם היו שירים טיפשיים בזמן המלחמה, כמו... שילחי לי תחתונים וגופיות, והכל יהיה בסדר וזה. זה כבר גל שני שאומרים, אוקיי, עברנו את זה, אבל אין ברירה, צריכים להמשיך. בבקשה. שדות שפוכים חק מאופק והצר אהובי בזית וגלבוע ואל ערבו העמק נאסף ביופי שעוד לא היה כמו זה לא אותו העמק זה לא אותו הבית אתם אינכם השביל עם הסדרה ובשמיים בית אך החיטה צומחת שוב השביל עם הסדרה ובשמיים בית אך החיטה צומחת שוב מנהה אפר
שפה ומה שבליבו זה לא אותו העמק, זה לא אותו הבית, אתם אינכם ולא תוכלו לשוב. השביל עם הסדרה ובשמיים עית, אך החיטה צומחת שוב. השביל עם הסדרה ובשמיים אנחנו לקראת סיום, כל אחד מהחברים כאן ניתן את משפט הסיום שלו, ואת עם הנסיך הקטן, אני חושב, תסיימי, מוטי אשכנזי, תפתח. משפטי סיום. אני מקווה שאני הצלחתי לתת לכם משהו מהאופטימיות שרציתי להעביר לכם. החברה הישראלית עומדת בפני שינויים דרמטיים, ובפרספקטיבה של שנים לא תכירו אותה. היא עוברת תהליך של קתרזיס, היא משנה דברים, והיא בונה את עצמה למציאות אחרת לגמרי. כל הבעיה שלה, של החברה הזו, שהיא עדיין לא מבינה באיזה כיוון היא צועדת. היא עדיין מחכה לחוותת הצניחה, ועדיין היא מסתכלת על תופעות שאפשר היום לחשוף אותן, כאילו הם היו, קרו היום. ואני אומר לכם, שהיא כבר בפאזה אחרת, היא דורשנית יותר, היא לא מקבלת את המנהיגות השלטונית בעיניים עיוורות, היא דורשת הסברים, היא מציגה תביעות, ולכן בעוד מספר שנים אתם תזכרו, אני מניח, מי שיבוא הביתה ירשום במעטפה, יכניס למעטפה, יגיד, זה נאמר כבר. ואם תבינו את התהליך שהיא עוברת, אז גם תיתנו לזה כתף, זה יקרה הרבה יותר מהר ממה שזה כרגע מתנהל. מוטי, תודה רבה. אייל מגד. אז מההיבט של התיק שאני מופקד עליו הערב, אני שוב, אני אחזור לגיבור שלי, הגיבור שלי של המלחמה הזו, הגיבור הספרותי, כי יש הבדל בין גיבור ספרותי, שהוא יכול להיות כמובן אנטי גיבור ויכול להיות לא גיבור בכלל, זה גורודיש. אני הכרתי אותו באופן די צמוד כשהייתי
כתב שסיקר בשירותו הצבאי את מלחמת ההתשה, וביליתי איתו שעות רבות. ואני זוכר רגע אחד שבו אני מגיע ביום שישי בערב, כי הייתה צריכה להיות איזה חזור, שיהיה איזה אקשן שם, ושלחו אותי מוצאי שבת, לקראת מוצאי שבת לשם. אני מגיע ביום שישי בערב, וגורודיש ישנו שם על שפת התעלה. ולהפתעתי הרבה, הייתי אז בן 19, אז הוא אומר לי, שב, אני רוצה לשאול אותך משהו, תגיד, זה אתה שפרסמת אתמול במסע השיר שלך, זה אתה אייל מגד? אז אמרתי לו, כן, זה השיר הראשון שפרסמתי. אז הוא אומר, זה שיר אישי מאוד. אז אמרתי לו, כן, אני כאילו רק על עצמי אספר, ידעתי. הוא אומר, אמיץ מאוד, אמיץ מאוד. אני אומר לו, מה אמיץ? אתה כאילו החשוף הראשי בצריח, אתה אומר לי שאני אמיץ, אז הוא אומר, תראה, אם מושיבים אותי מול דף נייר ריק, אני רועד. איך אתה מול דף ריק ואתה ממלא אותו ככה בעניינים אישיים כאלה? כל הכבוד. עכשיו, אני אומר שאני לוקח את זה איתי הרבה הרבה שנים, את האמירה הזאת שלו, וגם בזווית הזאת שאנחנו מדברים עליה פה, אני אומר שיכול להיות שכולנו, מבחינת מלחמת יום הכיפורים, עוד עומדים מול הדף הריק הזה ורועדים. כמו שגם כתבנו כמה מילים, דוקטור חסדאי, מילים אחרונות. אחרי שאני שומע את מוטי אשכנזי ושומע את אייל, אז אני חושב שאני יכול להתגאות בתואר משבית שמחות. כן. כי למה? מעניין שאתה מתגאה בתואר הזה. כן. בוא נגיד ככה, השמחה האחרונה שחווינו, כן, זה ערב מלחמת יום כיפור. ואת המחיר של השמחה הזאת שילמנו. כן. אז יש שמחות שכדאי להשבית אותן. ואחרי ששמעתי את אייל, הוא שמע קטע עכשיו, בימים האחרונים, מההתקפה של 8 באוקטובר. אני הזדמן לי לחקור את 8 באוקטובר בוועדת הקרנת, דקה אחרי דקה, מה קרה במטה הכללי, בשטח, בישיבות הממשלה. העובדה שאייל עכשיו שומע את זה, אחרי 40 שנה, וצריך להתחיל לחשוב על זה, זה הרי שערוריה שאי אפשר לתאר אותה. וזה מוביל אותי לתשובה למוטי אשכנזי. עם צריך כדי לעמוד במבחנים, א', מנהיגות, ב', אחדות, אבל הוא צריך גם עוד משהו, את החוכמה ללמוד מהעבר וללמוד מהשגיאות. ומה שאנחנו לומדים עכשיו, בעצם הדיון הזה, על מלחמת יום הכיפורים, שעוד לא למדנו כלום. אז אתה יכול לדבר הרבה על זה שיש איזו חברה שהולכת לאיזה כיוון, היא לא יודעת לאן היא הולכת. אין אף אחד שמוביל אותה לכיוון הזה. אז למה אתה בטוח שהיא הולכת בדרך הנכונה? אתה לא צריך לענות לו. זו שאלה רטורית. היא שאלה רטורית לגמרי. יואב קוטנר. רגע, אז לא, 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 אין רגע. אין רגע, אנחנו נשארים עם בבקשה. למשינה יש שיר שנקרא, הכל התחיל בנאצר. כן. אני חושב שזה נכון. שבכלל, כל הסיפור התחיל בששת הימים, זה המסקנה העיקרית שלי. אבל רציתי להגיד רק משהו אישי אחד, שתוך כדי השיחה, ואני באמת לא הייתי שותף למלחמה הזאת, אני מהדור שבא אחרי זה. הרבה יותר מכעס ומכאב, אני חושב שהייתה פה חרדה נוראית לדור שלם של אנשים, שפתאום אתה מבין שאנשים שאתה סומך עליהם, האבא והאימא, לא משנה אם זה הפוליטיקאים או החיילים, פתאום אתה מבין שהם לא יודעים מה הם עושים. ואני חושב שהתחושה הזאת של המשבר, שבעצם אין על מי לסמוך, זה דבר ש
דור שלם לא התאושש ממנו. אני חושב שעד היום... זה אולי אחת הסיבות לסיטואציה שדוקטור חסדאים כל הזמן מדבר עליה. למה לא קמה מנהיגות? בין היתר כי אין מי שסומך על הקבוצה הזו. זה ביצה ותרנגולת. ועכשיו אולי השינוי היחיד שאני רואה, כאילו אני מסתכל על המצב בימינו, שהמציאו את האינטרנט, שהמציאו את הפייסבוק. אז לא צריך מנהיגים. לא, בימינו כבר אי אפשר להסתיר דברים 40 שנה. זה לא יעזור, זה כבר לא יקרה יותר. לא, זה לא שהסתירו את העניין, פשוט לא למדו אותו. זה לא מוסתר כמו שזה לא נלמד. למשל, תולדות מתקפת הנגד. זה לא, אלה לא דברים שכל השנים האחרונות היו במגירה. אף אחד לא פתח את ה... לא הוציא את הספר מהספרייה, פשוט. סיוון, מה השיר האחרון? הנסיך הקטן. הנסיך הקטן, תגידי לנו את זה בקולך. הנסיך הקטן. זה יונתן גפן כתב תוך כדי המלחמה. בבקשה. פגשתי אותו בלב המדבר, יפה שקיעת שמש ללב עצוב, ציירתי לו עץ וכבשה על נייר, והוא הבטיח לי שישוב. הנסיך הקטן מפלוגה בית לא יראה עוד כבשה שאוכלת פרח, וכל שושנה הן קוצים כעת, ליבו הקטן קפה כקרח. ואם אי פעם תגיעו לך, תדעו שכאן הוא חרש צנח, וכל הנפילה מעולם לא נשמע. בגלל החול הרך, והיים יופיע שם ילד אחד שפניו שוחקות ושיער זהב, תדעו שזהו והושיטו לו יד ולטפו את אבק המדבר מעיניו. סיוון תלמור, מיכה הרשל, הרשליקביץ, דוקטור חסדה, יואב קוטנר, אייל מגד, מוטי אשכנזי, תודה רבה לכם. תודה לכם. לילה טוב.